הבית הגדול של מר גאוותן. מר גאוותן היה גאה מאוד בביתו. ובכן, מאחר שביתי הוא הגדול והמפואר בעיר, יש לתת לכל אחד הזדמנות לראותו. יש לי יופי של רעיון. אמכור כרטיסים בכניסה וארוויח כסף רב מאוד. הרבה הרבה כסף, כן. מובן שמר גאוותן היה זקוק לעזרה, ולכן הוא שכר את מר שכחן למכירת הכרטיסים. גברת נהדרת הייתה הראשונה שהגיעה. שלום, אבקש כרטיס מר שכחן. היקר ביותר, בבקשה. הם כולם באותו מחיר, גברת נהדרת. הם חצי שקל. כן, לא, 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 זה שקל. לא, לא, זה לא נכון. אוף, שכחתי את מחיר הכרטיס. זוז מפה, תן לי. כל כרטיס, גברת, בדיוק שקל וחצי. תודה, הבא בתור. ואז שכר מר גאוותן את גברת ביישנית להציג לפני המבקרים את ביתו המדהים. אך גברת ביישנית המסכנה הייתה כה מפוחדת שהתחבאה תחת המדרגות, ומר גאוותן נאלץ להנחות את המבקרים בעצמו. להזדרז שם, יש עוד הרבה דברים לראות. ואלה התמונות המעניינות ביותר שבהן רואים אותי. אני שט, אני מטפס, אני בספארי. מה יהיה? אני מוכר כרטיסים, אני מדריך את כולם, העבודה רבה. איני יכול לעשות הכל בעצמי. אני זקוק למישהו שינקה, מישהו שלא ישבור פסלים או יזיק לתמונותיי. יש לי רעיון. בוקר טוב, מר גאוותן. אתה? מר מגושם? ודאי לא באת בקשר לעבודת הניקיון, נכון? דווקא כן, מר גאוותן. אנא, תן לי הזדמנות. הצרה היא, מר מגושם, שדברים נוטים להישבר כשאתה בסביבה. ולי יש הרבה דברים יקרים ומאוד מאוד שבירים. סמוך עליי, מר גאוותן, אני אהיה מאוד מאוד זהיר. וכך החל מר מגושם בעבודה, כשהוא חוזר ומשנן לעצמו. אסור לי לשבור שום דבר, אויש, אסור לי לשבור שום דבר, שום דבר. לא תגלו לגאוותן, נכון? למגושם יש מזל. התמונה לא ניזוקה למרות הכל. אך מעתה הוא אפילו נזהר יותר. הוא ניקה, הוא הבריק. אך הוא לא שבר דבר. עבודה טובה, מר מגושם. ראה מה עשית. זה הקד האהוב עליי והיקר ביותר. זה היה קרוב. בסדר, מר מגושם, הצלת אותו, אך אני לא יכול עוד להסתכן. אני אשים את הקד במקום בטוח. איפה כולם? יש רק מילה אחת לתאר אותך, מר גאוותן. מגושם.